הדקה, אז זה עוד הדיג אותו, את ברדה, ברגע שהם עלו. רגע, בוא נסיים עם ההתקפה הזאת. ברדה רוצה שהיא תסתיים? כי ראינו את ברדה, משהו שבדרך כלל אנחנו לא רואים. איך שהתחילה, איך שהשחקנים עלו מקער הדשא. ביטור מרחיק. שוש נצ'ב ייכנס. וגם גנח. אז איך שבאר שבע עלתה מהמחצית, עוד שהשחקנים של באר שבע היו בחדר ההלבשה, ברדה עוד היה נכנס לתוך המגרש והלך לשחקנים המחליפים, אמר לשושנצ'ב ולגנח להתחמם, ובמהירות מפתיעה הוא כבר מתכנן להכניס אותם בדקה ה-50, רק מתחילת המחצית השנייה. כן, 5 דקות במחצית הזו, ונתניה בינתיים נראה טוב יותר. ועכשיו יגיע פס, חלש כזה. וברדה בטירוף לעשות את החילופים. זה משהו שכנראה ישב לו בראש כבר במחצית הראשונה, והוא מגיב די מהר, ונראה שהוא לאות כבר ששניהם ייכנסו. בואו נבחר קודם שחקן מנצח. הוא חייב חילוף. מה זאת הפנסיה הזאת? קרן הפנסיה של מור, מקום ראשון ביצועות. טמבור, הצבע של ישראל. עכשיו, יותר מתמיד, זה הזמן לעמוד לצד העסקים הישראלים שמעודדים חיים בריאים ואקטיביים. ארתור שושנצ'ב להופעת בכורה בטרנר, שכנראה יש אומרים שהוא התבלבל עם הגובה שלו, היה אמור להגיע לקונחייה ליד, ואיכשהו נכנס לכאן חלוץ קזחי מקיירת. וברדה לא משנה את המערך שלו, פשוט מעביר את רותם חתואל שמאלה, שושנצ'ב יהיה כחלוץ מרכזי וג'אנח ישחק באגף ימין, למרות שהוא מרגיש הרבה יותר טוב באגף שמאל, אבל גם עומר וגם סטויאנוב היו במשחק פחות טוב היום. שושנצ'ב עם 6 הופעות בנבחרת קזחסטן. הופעה האחרונה שלו הייתה בנתי 2021, אבל הוא שחקן שיודע להפקיע שערים, והוא קצת שונה מהסגנון שחקנים שיש לבאר שבע, יותר חלוץ 9.90 מטר. אולי באר שבע תחזיר אותו לנבחרת. יכול להיות, חלוץ מטרה. כן, יהיה מעניין לראות אותו, הופעת בכורה. בינתיים הטעות, ואיכשהו אליאסי מצליח להציל את הבלם שלו. הטעות היא קודם כל של טיבי. שחקן עם כל כך הרבה ניסיון. שוב, שכאשר נתניה לוחץ, היא לוחצת עם הרבה סיכון. כי מספיק שבאר שבע תצליח להשתחרר מהלחץ הזה, יהיו פה 4 שחקני התקפה נגד 3 שחקני הגנה, כי שני המגינים לוחצים מאוד מאוד גבוה. אבל מצד שני זה מאוד מסוכן מבחינת באר שבע, ובינתיים בהנעת כדור הזאת תחת הלחץ של מכבי נתניה, באר שבע עדיין לא מוצאת פתרונות. וכאן יש עבירה על ספר, וכאן כרטיס צהוב לאבו חנה. מיגל ויטור מעביר לאחור. 8 דקות במחצית השנייה, 1-0 שברירי. הנה שושנצ'ב. או, זה טוב. כאן אחליית ספר. ספר דובר קדימה, חתואל בצד שמאל. זה יכול להסתיים בשער. גנח ממתין, מעביר. מוסר לצרפתי השוער. ועכשיו פלקוצ'נקו. יופי של קצב. וממשיך גם במחצית השנייה. ועכשיו נתניה עם 5 מול 3. האם תדע לנצל את זה?
מקסלי פלקוצ'נקו עכשיו מסדר כדור טוב, והנה זלטנוביץ' נעצר. כמה לאט זלטנוביץ' מקבל את ההחלטה ליוות לשער. שוב פלקוצ'נקו, עכשיו אולי יחפש ביתה, יחפש את שבירו, ובילנקי בועט. ובילנקי יש מצבים, בילנקי לא מרשים. ונתניה עשתה לבאר שבע מה שבאר שבע עשתה למספר פעמים במחצת הראשונה, ופלקוצ'נקו במהלך נהדר, הוא השעה טיפה את עצמו.